אתם מאזינים לכל אורונים, תחנת הרדיו החינוכית של מכללת אורונים ושל כל ישראל. If the night turned cold and the stars looked down. אז אם החיים הם באמת כל כך קלים, וגם אם לא, כנראה שתמיד אפשר להגיע לטיפול פסיכולוגי או ללכת ליועץ. וכולנו מכירים את מושג הפסיכולוגיה, וגם מיהו פסיכולוג. אבל מה זה בעצם אומר? הפסיכולוגיה של האינטרנט. נמצאת איתנו כאן דוקטור מיכל דולב כהן, מרצה במכללת אורנים, ומומחית בתחום הפסיכולוגיה של האינטרנט. אז רק לצורך העניין, מיכל, תעשי לי איזשהו סדר במונח הפסיכולוגיה של האינטרנט. מה זה בעצם אומר? הפסיכולוגיה של האינטרנט בעצם זה אומר מה קורה למשתמש בחוויה שלו כשהוא נמצא באינטרנט. כשהוא יושב בין אם זה מול המחשב או הטאבלט או הסמארטפון עם כל מיני אפליקציות, מה קורה לו שם, איך הוא מתנהל אחרת או לא אחרת כשהוא יושב שם ועובד. אז על אילו צרכים מונע אינטרנט? האם כל אדם שגולש באינטרנט יש לו איזשהו צורך שהוא רוצה לענות עליו? גם אם אנחנו עושים את זה כי החבר שלנו עושה את זה, זה כנראה עונה לנו על איזשהו צורך. באופן עקרוני, כל דבר שאנחנו עושים בו שימוש, זה עונה לנו על צורך. אם אנחנו מדברים על צעירים או תבגרים שהם נכנסים למרחב הזה, הם נכנסים כי יש שם משהו שמזמן את הכניסה הזאת, שזה עונה להם על משהו שהם צריכים ורוצים. בין אם זה הרצון שיהיו לי יותר חברים ולהכיר יותר אנשים, וקל לי להשתמש באינטרנט ובפייסבוק, ובוואטסאפ בקבוצות של חברים ולהרחיב את מעגל החברים שלי. בין אם אני רוצה לחפש משהו בלי לשאול אחרים, אני רוצה בפרטיות, וקל לי יותר לעשות את זה שם, אני יכול לבחור להיות אנונימי. למעשה כל דבר שאנחנו עושים, זה עונה לנו על איזשהו צורך. ואיך זה פוגם לנו בדברים אחרים, אם בכלל? אם הילד כבר הולך ובמקום לשאול את המורה או את ההורה, שהוא הסמכות שידעה את הכל, או לפחות בעיני הילד, והילד היום כבר הולך ופונה לאינטרנט כדי לשאול כל דבר, האם זה פוגם ביחסים שלו עם הסביבה? זה פוגם ביחסים שלו עם הסביבה, רק אם הסביבה לא יודעת לקבל את הצורך הזה שלו. למעשה, אין ספק שהיום לא ההורה ולא המורה, גם לא האנציקלופדיה בהכרח, הם אלו שיש להם את כל המידע שהילד צריך. אבל כן, יש לנו רצון, אנחנו נמצאים בעולם שבאמת יש כל כך הרבה מידע סביבנו, ואנחנו גם בהוראה, אנחנו מזמנים אותם ומבקשים שיחקרו ויבדקו, לא תמיד התשובה אצלנו כמורה, אבל כן אנחנו צריכים לכוון אותם לעשות את זה נכון. כן אנחנו צריכים להיות אלו שמתווים את הגישה החינוכית, גם כשהם משתמשים באינטרנט. כן אנחנו צריכים להיות אלו שמכוונים, מדריכים, מייעצים, מסבירים להם אפילו ברמה הזו שאוקיי, אתה מחפש לטובת איזושהי עבודת מחקר שלך, אתה מחפש חומר, איזה אתרים מתאימים, איזה אתרים לא מתאימים, במה כדאי להשתמש, במה לא כדאי להשתמש. אם לא ניתן להם אם לא נהיה שם, נכוון אותם וניתן להם את המידע הזה, למעשה הם פשוט ילכו לאיבוד. הם לא בהכרח ידעו איך להשתמש נכון בכלי המדהים הזה שיש להם. מה זה בעצם אומר שימוש נכון? איך אפשר ללמד ילד להשתמש נכון באינטרנט? זה אומר להיות איתו שם. אנחנו מכוונים אותם ואנחנו איתם כל הזמן. ואנחנו בהתחלה מחליפים את הטיטולים, ואחר כך אנחנו הולכים איתם לגני משחקים, ואנחנו מסבירים להם ומלמדים אותם לעלות על המגלשות, ואיך מתגלשים, וכשאתה מטפס בסולם, אתה עולה בצורה מסוימת, באיזשהו שלב אנחנו נותנים להם את האינטרנט או את המחשב, ואנחנו לא באמת מדריכים אותם. אנחנו אומרים להם, אוקיי, זה האינטרנט, תחפשו. זה הדפדפן שלכם. בדרך כלל אנחנו גם לא משתמשים במונח דפדפן, אלא אומרים להם למשל אקספלורר או כרום, ותחפשו. אז א', יש להם בורות בידע, שהם למעשה לא יודעים בהכרח להשתמש נכון במונחים, הם לא מבינים באמת מה יש שם, איך בנויים אתרים, איך זה קופץ, למה זה קופץ, מה אני יכול לעשות עם זה. באמת, מההתחלה להבין שאנחנו מכניסים אותם לאיזשהו מגרש משחקים, שיש בו המון דברים, ויש בו מגלשות, ויש בו סולמות, ויש בו חבלים, ואפשר ליפול, ואפשר גם לא. אבל אם לא נדריך אותם ונלמד אותם איך מטפסים ויורדים מהסולם, אז הם פשוט יעשו מה שהם מוצאים לנכון באותו רגע, על סמך האינטואיציות שלהם, על סמך הניסיון שלהם ושל חברים, ולפעמים הם קצת יפספסו. צריך גם לזכור שכשנופלים,
צריך שיהיה מישהו שיתפוס אותך, או לפחות ינחם אותך. נעים מאוד. מצטרפת לשיחה שרון, אני גם אימא וגם מאמנת של נוער, ואני תוהה, לפחות בגילאים הגדולים יותר, כשלילדים כבר יש טלפונים ניידים, א', הם מתנגדים לתיווך, ולהפך, חלק מהעניין זה, אני אגיד, ההתייחדות שלהם עם המכשיר, זה דבר אחד. ודבר שני, גם כאדם מבוגר שמשתמש ברשת הרבה, כל הדברים שאמרת על איך הדברים עובדים, גם אני בעצם, אני חושבת שיש אחוז מאוד גדול של ההורים, של המבוגרים, שגם הם לא יודעים את התשובות על הדברים שאלה. אז בואו נתחיל מזה שהילד שלנו לא נולד מתבגר בן 17. ונכון שבגיל הזה הם זקוקים לפרטיות עוד הרבה קודם. אנחנו מחנכים אותם לפרטיות, אנחנו מעודדים אותם לפרטיות, ואז אנחנו מגיעים לשלב שהם באמת מחפשים את הפרטיות, ואנחנו נלחצים כהורים. אנחנו נלחצים ואנחנו מנסים לקחת להם את המקום הזה הפרטי. ואנחנו רוצים שהמחשב יהיה באמת בסלון, ואנחנו רוצים לראות מה הם עושים, ואנחנו לוקחים להם את הסמארטפונים ובודקים בלי שהם יודעים, רק כדי להרגיע באמת את הצרכים שלנו, את החרדות שלנו. אבל זה לא גורם להם לגלוש נכון, זה גורם לנו לחדור להם לפרטיות. נכון. אני גם בחוויה ההורית שלי לפחות, זה לא המצב. המצב הוא כן יצירת אמון, אבל דווקא בגלל הדברים שציינת על גן השעשועים הגדול הזה ואת הכללים והחוקים שלו, כשההורים בעצמם, אני חושבת שהם לא באמת יודעים. אני מאמינה שברגע שילד נולד ונולד הורה, ההורה יודע איך להתנהל. זה לא אומר שהוא יודע שכל המידע נמצא ברשותו, והוא יודע בהכרח הכל. אבל כן בגישה החינוכית שלו, הוא יודע מה נכון לו ומה לא. מתכוונת לזה שכמו שאמרתי, הם לא נולדים בגיל 17, כך שלא נתתי להם את הסמארטפון באמת בגיל 17, נתתי לו עוד הרבה לפני. זה אומר שברגע שאני נותנת לילד שלי סמארטפון, אני נותנת לא כי החבר'ה שלו יש להם, לא כי יש איזשהו לחץ שמופעל עליי, כמו שאני לא אתן לו את מפתחות האוטו בגיל 14, כי מופעל עליי לחץ. שם מאוד ברור לי שאני לא אתן, שיש חוק ואני לא אתן. צריך להיות לי מאוד ברור מה נוח לי, מה לא נוח לי, מה מותר ומה אסור מבחינתי, אוקיי? והכוונה היא לזה שאם קניתי לו סמארטפון, או אני מאפשרת לו לגלוש באופן חופשי, זה צריך לבוא עם איזושהי הדרכה. לאו דווקא הדרכה של אני לא יודעת מה זה דפדפן, או אני לא יודעת איך קוראים לאפליקציה כזו או אחרת, זה בסדר, אני לא צריכה. אבל אני צריכה לדעת שבבית שלי אני מתנגדת לאלימות. שבבית שלי לא מתאים לי שיגלשו בשעות מסוימות. לא מתאים לי שיעשו דברים מסוימים. אוקיי? מיכל, איך אנחנו בעצם מלמדים את הילד לגלוש נכון? איך אנחנו בעצם גורמים לו להבין מה נכון, או איך נכון לנהוג באינטרנט? כי איך לא נכון, נורא קל לנו להגיד מה לא. אבל מי ששומע אותנו עכשיו, זה שנגיד לו מה לא, הוא לא בהכרח יבין מהו הכן. אז איך כן נוהגים? מה כן צריך לעשות? אוקיי, אז קודם כל בשלבים הראשונים, ברגע שאני נותנת לילד שלי אפשרות לגלוש באינטרנט, אני איתו. עד איזה גיל? מאיזה גיל? בהתחלה, ולא משנה מתי הוא מתחיל, אני שם. יכול להיות שהילד שלי התחיל בגיל 3, יכול להיות שהוא התחיל בגיל 5, ויכול להיות שהוא התחיל בגיל 7, כשהוא מתחיל אני איתו. אני איתו ואני מכוונת אותו. ואני מזמנת דווקא את המקומות האלו, את ההתקלויות האלו שמהן אני מפחדת. אוקיי? את אותה התקלות עם הפרסומת שקופצת שהיא לא מותאמת גיל. עם אותם דברים שפחות נוח לי איתם. דווקא אותם אני מזמנת. כדי שאני אוכל לנהל את השיח ולהגיד, אוקיי, אתה רואה מה קפץ לנו כאן? זה אתה צריך לקחת בחשבון, כשקופצת לך כזו פרסומת, יכול להיות מצב שיהיה לך לא נעים, אז אם אתה לבד, אז תקרא לי, או אם אפשר לסגור את זה, אז בוא תראה איך סוגרים את זה, אוקיי? לזמן גם את השיח איתי כשאני לא איתו, שידע שאם קורה משהו שלא נוח או שלא נעים לו, אז שידע שיש לו למי לפנות, לא נעים לך איתי, אין בעיה, אתה יכול ללכת למבוגר אחר, אתה יכול ללכת לאחות הגדולים יותר, אתה יכול ללכת למישהו כדי שבאמת תרגיש בטוח במקומות האלו. אתה לא לבד. גם אם אתה מרגיש שאתה לבד בחדר עם המחשב או עם הסמארטפון, אתה אף פעם לא לבד, יש לך רשת תמיכה, אנחנו כאן. זה אחד הדברים הכי חשובים כשאנחנו מדברים על ההתנסויות האלו באינטרנט. אם פתאום קופצת פרסומת של דייטים, ורואים שם בחורה חשופה בפל גופה העליון, מה את אומרת לו על זה?
שוב, זה מאוד תלוי גיל, אבל אם אני מדברת על ילדים בתחילת בית ספר יסודי, שנחשפים לכאלו פרסומות, ברור לי שזה לא המקור היחיד שהם נחשפים לזה. הם נחשפים לזה בפרסומות גם בעיתונות, בשלטי חוצות, גם אם אצלי בבית אין אינטרנט, הם יחשפו את זה אצל החבר, יראה להם את זה בסמארטפון, יראה להם את זה במחשב כשהם יגלשו אצלו. אוקיי, למעשה הם חשופים. אבל סביב מה צריך להיות השיח הזה? כי הם רואים את זה כל הזמן, והם נחשפים לזה כל הזמן, הם יראו את זה, כמו שאמרת, בפרסומות בטלוויזיה, הם יראו את זה בקולנוע, הם נחשפים לזה כל הזמן. אז סביב מה יהיה בעצם השיח? שוב, תלוי גיל ומצב, אבל לגבי גודל החזה, אמיתי, לא אמיתי, אל תצפי או תצפה שהגוף של החברה שלך או שלך עצמך ייראה ככה. לקחת את זה באמת למקום של פתיחות, של להסביר להם מה הם רואים שם. כשאנחנו רואים את זה, אנחנו סוגרים בגלל שזו פרסומת של לאתרים למבוגרים, ולקחת בחשבון שכשיגיע הרגע שאת הילדים שלי יעניין, ותחום המיניות כבר יתחיל לעניין אותם, אז כן, הם ייכנסו והם יסתכלו, איתי או בלעדיי. כן, הם ייכנסו ויסתכלו. אם אני לא אתן להם את המקום הזה שיבינו שזה בסדר לדבר איתי גם על זה, כי הרבה פעמים באמת זה נורא מביך לדבר עם הילדים על זה, ואנחנו לא מדברים, והם ניזונים ממקומות אחרים, מחברים, זה לא תמיד נכון. אני מעדיפה שידעו באמת מה יש שם. אני מעדיפה שכשיהיו שאלות שישאלו אותי, או מבוגר אחרי אחר שאני סומכת עליו. ולכן כן, באמת לפתוח את הכל. זה יכול להיות גיל יותר מבוגר, ואז מה זה עושה לך כשאתה רואה את זה? נוח לך עם זה, לא נוח לך עם זה. תדע איך לסגור חלונות שקופצים. תדע, למשל, שאם אתה לוחץ על ה-X, יכול להיות שברגע שתלחץ על ה-X, אז זה מחדיר וירוסים, יכול להיות שזה נפתחים עוד חלונות, אוקיי? תדע איך לסגור למשל עם Alt F4, בלי ללחוץ על ה-X, יכול להיות שה-X הוא מדומה, אבל אם לא יקפוץ לי החלון, אני לא אוכל לנהל את כל השיח הזה, אני לא אוכל ללמד אותו, להראות לו, לחנך אותו. בעצם זה התפקיד שלנו כהורים, לחנך, ללוות אותם. אני מרגישה שאת מדברת בעצם, זה אומנם סביב נושא האינטרנט, אבל זה באמת דפוסי תקשורת בין הורים וילדים, ושיח על גבולות. הרבה יותר גדול מהנושא האינטרנטי, שהוא רק פן אחד של הדברים האלה. אין ספק שתקשורת, במיוחד אם הם מתבגרים, אבל בכלל, באמת מהגיל הרך ביותר, התקשורת צריכה להיבנות כפתוחה ובטוחה, ולא שיפוטית, ושמותר לשאול שאלות סקרניות בתוך המרחב של התקשורת. זה נושא רחב מאוד. קשה להיות הורים. הרבה אחריות. לא קשה, אבל אתגר, בהחלט אתגר, והרבה עניין גם. בהחלט אתגר, כן. מיכל, רגע לפני שאנחנו נפרדים, אני רוצה לגעת בעוד איזה תחום איתך, בנוגע להבדלים בהתנהגות שלנו פנים מול פנים, לבין אלו שבמרחב המקוון. למה אנחנו כל כך שונים כשאנחנו מתכתבים עם מישהו, לעומת כשאנחנו מדברים איתו? המרחב המקוון, יש פה כל מיני מאפיינים שלא קיימים לנו פנים על פנים. למשל, הנושא הזה אין לנו קשר עין עם מי שאנחנו מדברים איתו. אנחנו יכולים להיות מאוד בוטים או מאוד נבוכים, ולא יראו את זה. אני יכולה להסמיק והצד השני לא יראה. אני יכולה לבכות והצד השני לא יראה. ולכן, בעצם מזמן לי את האפשרות להתנסות בכל מיני דמויות, כל מיני זהויות שלי שיש בי, ולהסיר עקבות, ולראות שאם פנים אל פנים רגילים שאני מתנהלת בצורה מסוימת, או מתנהגת בצורה מאוד עדינה, מאוד מבוישת, פתאום יש לי את האפשרות להוציא ממני משהו אחר. זה קצת מקביל לשתות אלכוהול. פתאום אני משוחררת יותר, אני פתוחה יותר, קל לי יותר לעשות דברים, שוב, כי לא רואים אותי. ואז באמת יכול להיות מצב שאני אתנסה בהתנהגויות קיצון, אני אתנסה בהתנהגויות מסוכנות יותר, אני אתנסה בדברים שאולי פנים על פנים לא הייתי מתנסה. אז יתרונות וחסרונות? מצד אחד אנחנו מקבלים קצת אומץ, ומצד שני אנחנו יכולים לפגוע ולהיפגע. אין קורבן בלי מקרבן. ולכן בהחלט אנחנו יכולים גם לפגוע, אנחנו יכולים גם להיפגע, אנחנו יכולים גם להתעלם מדברים, ולמעשה בעצם ההתעלמות הזו אנחנו פוגעים. כמו שאמר אלברט איינשטיין, העולם הוא מקום מסוכן, לא בגלל האנשים שעושים רע, בגלל אלו שלא עושים.
לא עושים דבר בעניין. וזה בדיוק הסיפור. אני צריכה לדעת מתי להוריד את המסכות, וכן, לשמור על מה שאני יודעת, שוב, על אותם חוקים, אותם כללים, אותו חינוך שקיבלתי מהבית, שאני יודעת באמת מה נכון ומה לא נכון. וכן, אני יכולה ליהנות מאיזשהו מרחב שמאפשר לי להיות קצת יותר מוחצנת, שמאפשר לי להתנסות בדברים אחרים, שמאפשר לי אולי בתור ילד מאוד חכם, שפתאום אין איזושהי דמות ממשית באינטרנט ולא רואים שאני ילד בכיתה ו', וזה מאפשר לי לנהל פורומים ברמה מאוד מאוד גבוהה. אז יש לנו באמת משני הכיוונים, השאלה מה אנחנו עושים עם זה, ואיך אנחנו מכוונים אותם שזה יהיה למקום החיובי ולא למקום השלילי. שרון, את דואגת? אם אני דואגת לו, אני אגיד לך שני דברים עלו לי ככה בראש תוך כדי. אחד, היה התשדיר של עובדה אתמול על מוחמד זועבי, שהעלה את הסרטון ברשת, ומה קרה בחיים שלו אחרי זה, איזה השפעה הייתה לרשת. כן. זה דבר אחד, שזה לשני הצדדים, גם בחיובי וגם בשלילי. ועוד יכול להיות שזה אפילו קשור, העלו את זה אתמול, יכול להיות שזה לקראת אותו שבוע של משרד החינוך, אבל עלה איזשהו סרטון של אומנים למיניהם, רואים תגובות שכתבו עליהם ברשת, כל מיני דברים קשים ואיומים, ואיך זה משפיע בדיוק על המקום הזה שהיא דיברה עליו, שאנחנו לא חווים... מיכל, עדיין איתנו, נכון? שמיכל דיברה עליו, שאנחנו לא חווים את התגובה הרגשית של הבן אדם השני, כי אנחנו לא רואים אותו, כי הוא לא... אני חושבת ששם תמון כל הפחד שלי כאימא, אם כבר. לא אמרתי גילוי נאות, אבל מיכל היא מרצה שלי בתואר השני, ואנחנו שוחחות הרבה על האינטרנט ועל השפעתו על נוער. וכשדיברת על התגובות, נזכרתי בזה שפעם מיכל אמרה שילדים מעלים תמונה ומחכים שיגיבו, והם יכולים להוריד תמונה אם לא היו מספיק תגובות. זאת אומרת, אם אין מספיק לייקים, אז כאילו אני לא שווה מספיק, אני לא ראוי מספיק. האם ילד שמקבל הרבה לייקים זה אומר שהתמונה שלו מוצלחת, או שהוא ילד פופולרי גם ככה והוא ממשיך להיות גם פופולרי במרחב המקוון? באופן עקרוני אנחנו בהחלט רואים את אותם דפוסים שיש לנו מחוץ לאינטרנט גם באינטרנט. כך שלמעשה בדרך כלל הקורבן יישאר קורבן גם ברשת. הבריון יהיה בריון גם ברשת. כי אני מתנהלת באותו אופן. ולכן אם אין לי חברים, או אם מציקים לי במרחב הפיזי בבית הספר, סביר להניח שיציקו לי גם ברשת. סביר להניח שאם אני ילדה שנוהגים להציק לה, אז יהיה מי שיכתוב לי גם ברשת, ושוב, אם הצופים מן הצד לא עושים הרבה, אז יהיו כאלו שיצטרפו. אבל בהחלט אנחנו רואים את התופעה שאני מעלה תמונות, שאני מחכה ללייקים, אני מחכה לחיזוק הזה. בסופו של דבר, אני בונה את הזהות שלי לפי איך שאני חושבת שרואים אותי, איך שאני תופסת את התגובות של האחרים אליי. ולכן אם אני מעלה תמונה בבגד ים, אני לא מעלה כדי לעשות דווקא להורים. אני מעלה כי אני רוצה לראות באמת מה קבוצת השווים חושבת, מה הם אומרים על זה. אם התגובה הראשונה תהיה שהבגד ים לא משהו, שהיה כדאי לקחת צבע אחר, אני אעדיף להחליף אותו. אם התגובות הן מפרגנות, אני אשאיר אותו. אני מאוד בודקת את עצמי ביחס למה חושבים אחרים. אין ספק שככל שאני מקובלת יותר, יהיו לי יותר לייקים, ואני ארגיש טוב יותר עם עצמי, ויכתבו לי שאני אהובה ומקסימה ונפלאה. ואם יש לי פחות חברים, אז יהיו לי גם פחות תגובות. אבל אם מטבעי אני מופנמת, יכול להיות שבאינטרנט יש לי אפשרות להכיר מגוון רחב יותר של אנשים לא מהסביבה הקרובה שלי, וכן יהיו אחרים שיתנו לי את הלייק הזה שאני צריכה. יכול להיות שיש לי תחומי עניין מאוד מיוחדים, ויש 20 כאלו בכל הארץ, ואני חברה שלהם בפייסבוק או באינסטגרם, והם כן יעשו לי לייק על התמונות שלי, כי יש בינינו קשרים שאולי לא היו יכולים להיווצר בבית הספר. אז זה בהחלט תלוי, ושוב, אני רוצה להזכיר שמה שקורה במרחב המקוון, זה למעשה אותם דברים שקורים מחוץ למרחב המקוון. אני מאוד מסכימה איתכם שאמרתם מקודם שבתוך זה יש המון חינוך וגבולות וסמכות הורית, כי למעשה זה אותו דבר. זה מרחב אחר, אבל האינטראקציות הן אותן אינטראקציות. שום דבר לא שונה. מיכל, תודה רבה על השיחה שלך.
אני מקווה שנתפקח קצת יותר ונהיה מעורבים גם במרחב המקוון וגם מחוצה לו. הלוואי. הלוואי. תודה רבה, דוקטור מיכל דולב. יום נעים. להתראות. להתראות. אנחנו עכשיו נשמע את השיר של דודי לוי, כל הזמן שבעולם. אתם מאזינים לכל אורונים, תחנת הרדיו החינוכית של מכללת אורנים ושל כל ישראל. If the night turned cold and the stars looked down